הרבה פעמים שמעתי מתלמידים שיותר קשה למצוא מה להגיד בהתחלה של הטיפול, בזמן של התשאול, אחרי שהטיפול מסתיים. השיחות האלה, השימוש במילים ואיך לעשות שהן יהיו באמת גם מחוברות למה שקרה בטיפול, למה שהמטפל הרגיש, וגם שהם יתקשרו טוב והמטופלים יוכלו להתחבר אליהם. אז בעצם מה שנעשה זה בעיקר נתרגל כמה דרכים לאיך לחבר בין מילים לבין הגוף שלנו, לבין החוויה שלנו של הגוף, החוויה של המגע. תרגולים תהיה בהם בעצם הקשבה בכל מיני צורות. גם הקשבה למילים, הקשבה אבל שהיא מעבר להקשבה של התוכן, אלא הקשבה שהיא גם בגוף, לתחושות שעולות, להרגשות, לדימויים שעולים. אז גם הקשבה כזו, גם הקשבה שהיא יותר דרך תנועה, או כשאנחנו מתבוננים בתנועה. ואחר כך כשיהיה לנו כבר בגוף ובחוויה שלנו את החיבור הזה, אז ניקח את זה לתוך עבודה במגע, ונראה איך אנחנו מחברים בין המילים לבין העבודה במגע. תודה רבה.